ניר עושה חשבון. חיבור מספרים עד 10. 10. שלום ניר. שלום ריקי זקן. מתוקה. ניר, בת 5.5. היא כבר ילדה גדו? לא. לחשב מספרים יהיה חו? לא. 1 ועוד 1 שווה 2. טוב מאוד. נכון. וכמה זה 2 ועוד 2? 4. מצוינת. וניר, כמה זה 3 ועוד 3? 6. נכון, 6. וניר, את יודעת כמה זה 4 ועוד 4? 8. נכון, זה 8. וחמש ועוד חמש, את יודעת? 6. 5 ועוד 5. 10. נכון, 10. 10 אצבעות. צריך. נכון, זה כמו 10 אצבעות. צריך 1. לא, לא, לא. לא, טעיתי את זה. לא נורא. את יודעת כמה זה 3 ועוד 1? 4. נכון, זה 4. מה? ו 4 ועוד 1? 5. נכון. ניר בת 5.5. היא כבר ילדה גדו? לא. לחשב מספרים? יהיה חו? לא. בוא לי לעשות שוב כי טעיתי קצת. לא נורא. את יכולה לספור לי את המספרים האלה? את יודעת איזה מספר זה? 0. 0 וזה? 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10 לא כאן. איפה הוא? 1 ו-0, יוצא לנו 10. ממש ילדה גדולה שיודעת לספור. בוא נגיד כך עכשיו להתראות. להתראות.